שלום לכולם. היום ננסה לדבר על אחד הנושאים המרתקים ביותר מבחינת העם היהודי והעולם כולו בכלל, אבל העם היהודי בפרט, והנושא שנקרא אחרית הימים ומלחמת גוג ומגוג. כולנו שמענו את צמד המילים אחרית הימים, שמענו את המושג הארטילאי שנקרא גוג ומגוג, מבלי כל כך ניתוח מעמיק במי מדובר, מתי תתבצע אותה מלחמה של גוג ומגוג, ומה היא בכלל התקופה הזאת שנקראת אחרית הימים, אחרית, אילו ימים מדובר בכלל? איזה סוף הימים, אחרית זה מלשון סוף, זאת אומרת מדובר בסוף איזושהי תקופה. חז"ל אומרים לנו, 6,000 שנה העולם יהיה קיים. היום אנחנו נמצאים בשנת התשסת, הווה אומר, 5,769 מבריאת העולם. אם העולם מתקיים 6,000 שנה, זאת אומרת, ללא ספק, אנחנו נמצאים כרגע בתקופה שנקראת אחרית הימים, סוף אותה תקופה של 6,000 השנה, של 6,000 שנה העולם קיים, ובאלף השביעי העולם יחרב, שזה נושא בפני עצמו, מה הכוונה החורבן שיקרה בסוף האלף השישי לקראת האלף השביעי. כשאנחנו מדברים למעשה על המושג, על הצמד המילים האלו, אחרית הימים, צריכים לבדוק במקורות היכן מופיע צמד המילים אחרית הימים, ולפי זה לנתח ולהבין האם באמת מדובר על תקופתנו, או אולי מדובר על תקופה שתקרה מי יודע מתי. אחרית הימים למעשה בתנ"ך מופיע צמד המילים במספר רב של מקומות, אבל בספר התורה מופיע למעשה רק 4 פעמים. פעם ראשונה שמופיע צמד המילים אחרית הימים, כאשר יעקב אבינו, לקראת סוף ימיו, מרכז את כל 12 השבטים, מרכז את ילדיו, ואומר להם כך, ויקרא יעקב אל בניו ויאמר, האספו ואגיד עליכם את אשר יקרה אתכם באחרית הימים. יעקב רוצה לגלות את הקץ, רוצה לגלות לילדיו מה הולך לקרות באחרית הימים. מעניין לראות שלאחר שמסיים יעקב את אותו משפט דרמטי, האספו ואגיד עליכם מה יקרה אתכם באחרית הימים, יעקב כביכול מדלג על התיאור של מה שהולך לקרות, הוא פשוט מתחיל לברך את בניו, ראובן בחורייתה וכולי וכולי. אבל מה יקרה באחרית הימים? יעקב מתעלם. המדרש מבאר, ביקש יעקב לגלות את הקץ. באמת ביקש יעקב לגלות לבניו מתי יגיע הקץ, מתי יבוא משיח, אלא שנסתתם ממנו. הכוונה שנעלה ממנו אותו קץ שאותו הוא רוצה לגלות, כיוון שמן השמיים לא רצו שעדיין יגלה את הקץ לבניו. זו הפעם הראשונה שבה מופיע המושג של אחרית הימים. צמד המילים הללו מלווה אותנו למעשה עוד מספר פעמים. הפעם השנייה מופיע דווקא אצל אדם מעניין, חז"ל מגדירים אותו גדול הנביאים. אמנם אנחנו יודעים, לא קם בישראל כמשה עוד. אומרים חז"ל, בישראל לא קם כמשה. אבל באומות העולם, קם אדם כמשה ואף גדול ממנו בנבואה, והוא בלעם הרשע. האומות קיבלו את בלעם כנביא עבורם, ובלעם הרשע, כאשר הוא לפני פרידתו מבלק, מלך מואב, אחרי הניסיונות הכושלים לקלל את עם ישראל שלא צלחו בידו, הוא אומר לו כך, ואתה הנני הולך לעמי. לך יעצך אשר יעשה העם הזה לעמך באחרית הימים. בהמשך נראה בדיוק מה הוא מתאר לו, מה יקרה העם הזה, כאשר כמובן הוא מתייחס לעם ישראל, מה הוא יעשה לעמך, מה יעשה לאומות העולם באחרית הימים, אלו מאורעות יקרו. נסתכל על הפעמיים הנוספות ונראה באמת על אילו תקופות מדובר. משה רבנו מזכיר בדבריו לעם ישראל בספר דברים, פעמיים את המושג שנקרא אחרית הימים. פעם ראשונה מדבר משה רבנו ואומר להם כך, בצר לך ומצאוך כל הדברים האלה באחרית הימים, ושבת עד השם אלוקיך ושמעת בקולו. מתאר משה רבנו אלו שהם צרות שהולכות לקרות לעם ישראל באחרית הימים, ובעקבות המראות הללו של אותם צרות, ושבת עד השם אלוקיך ושמעת בקולו. עם ישראל יתעורר ויבין שהצרות הללו לא הגיעו לחינם. פעם השנייה כבר ממש לקראת סוף ספר דברים, לפני פטירתו של משה רבנו, משה רבנו אומר לעם ישראל כך, כי ידעתי אחרי מותי, כי אשחט השחיתון, וסרתם מן הדרך אשר ציוויתי אתכם, וקראת אתכם הרעה, באחרית הימים. אם כן מציין משה רבנו, דעו לכם, יהיה מצב לא כל כך סימפטי לעם ישראל, והמצב הזה יהיה באחרית הימים, על אותה תקופה שדיברנו באחרית הימים. אבל משה רבנו נותן לנו איזשהו סימן, שהסימן הזה אולי יכול להפיין יותר מכל, עבורנו את התקופה שבה אנחנו נמצאים. וכך מוסיף משה רבנו, כי תעשו את הרע בעיני השם להכיסו במעשה ידיכם. מוסיף משה רבנו, מה שיקרה באותם ימים, אדם יצטרך לשאול את עצמו, איך ירדוף אחד אלף ושניים יניסו רבבה? איך יהיה מצב שאחד יניס אלף ושניים יניסו רבבה? מבחינה טכנית,
לפני כ-200-300 שנה טכנית לא היה יכול להיות מצב שאדם אחד מניס אלף או שניים מניסים רבבה. כלי הנשק לא היו משוכללים כמו שמשוכללים היום. אבל אם אנחנו מסתכלים קצת יותר מ-60 שנה אחורה, כאשר חייל גרמני אחד יכול להניס אלף ושניים יכולים להניס רבבה, אנחנו אולי מבינים את דבריו של משה רבנו, אם לא כי צורם מחרם והשם מסגירם. רק מי שמסתכל יבינו לאחריתם, יבינו שמדובר פה על תקופה כזו שנקראת אחרית הימים. למעשה בדניאל, שדניאל מקבל את אותה נבואה, לדעת בדיוק עם תאריכים מדויקים מאוד, מתי תהיה תקופת אחרית הימים, האלוקים נותן מספר סימנים, אבל מציין האלוקים לדניאל ואומר לו כך. ואני שמעתי ולא אבין, אומר דניאל, ואומרה השם, מה אחרית אלה? מה הולך לקרות באחרית? מתי זה הולך להיות? עונה לו האלוקים, ויאמר לך דניאל, כי סתומים וחתומים הדברים עד את קץ. אמת, הדברים ללא ספק הם מסקרנים, אבל סתומים וחתומים הדברים. הדברים כביכול נמצאים בתוך מעטפה, המעטפה סגורה ובלתי ניתנת לפתיחה עד את קץ. רק שיגיע הקץ ויגיעו אותם מהוראות ואתם פתאום בעיניכם תראו שאותם מהוראות שעליהם דיברנו ועליהם רמזנו, פתאום קוראים, המאורה קורה אחד לאחד, אנחנו פתאום נבין שלמעשה אנחנו נמצאים באותה תקופה שנקראת אחרית הימים. נתייחס יותר לדבריו של משה רבנו ונשים לב איך משה רבנו מנתח את הדברים וכך הוא אומר. כי ידעתי אחרי מותי כי אשחט השחיתון וסרתם מן הדרך אשר ציוויתי אתכם. אומר משה רבנו, אני יודע שמה שיקרה עם ישראל נכון בזמן המדבר וגם שנים לאחר מכן עם ישראל שומר על דרך התורה והמצוות. אבל תגיע תקופה של אחרית הימים ועם ישראל יעזוב את דרך התורה והמצוות. כי תעשו את הרע בעיני השם להכיסו במעשי ידיכם. מחוץ תשקל חרב ומחדרים אימה. גם בחור גם בתולה יונק עם איש שבע. אומר משה רבנו, דעו לכם שבאחרית הימים המלחמה לא תהיה מלחמת גבולות. לא יהיה מדובר במלחמה של חיילים מול חיילים, אלא המלחמה תהיה כזו שמחוץ תשקל חרב ומחדרים אימה. הפחד יהיה גם בתוך החדרים. גם בחור גם בתולה יונק עם איש שבע. גם תינוקות, גם זקנים, כולם למעשה השתתפו באותו תהליך שנקרא אחרית הימים. אמרתי אפיהם, אשביתה מאנוש זכרם. אומר האלוקים, אמרתי אפיהם אשביתה מאנוש זכרם, המלחמה שתהיה היא תהיה מלחמת שמד, להשמיד, להרוג ולאבד את כל היהודים, מנער ועד זקן, טף ונשים, לו חכמו ישכילו זאת, יבינו לאחריתם. הרי באופן טבעי אין שום הבנה מדוע באמת יש רצון של אומות העולם להשמיד באופן טוטלי את עם ישראל, אלמלא שיבינו שמדובר פה בתהליך שנקרא אחרית הימים. כפי שציינו בראשית הדברים, אחרית הימים לא מדובר ביום, לא מדובר ביומיים, מדובר בתקופה מתוך 6,000 שנה שהעולם קיים, מדובר בתקופה שהיא סוף אותם 6,000 שנה. במהלך אותה תקופה, לצערנו, חווינו על בשרנו את אותו בשורת איוב, את אותה בשורה איומה שאומר משה רבנו בנבואה, מה יקרה באחרית הימים, מחוץ תשקל חרב מחדרים אימה, גם בחור גם בתולה יונק עם איש שבע. זו תופעה שאנחנו ראינו אותה קצת יותר מ-60 שנה אחורה. איך ירדוף אחד אלף ושניים יניסו רבבה, אם לא כי צורם מחרם והשם מסגירם. מי שפותח את העיניים מבין שבאופן טבעי המאורות הללו לא היו יכולות לקרות, אלמלא שהאלוקים כיוון את הדברים מן השמיים. כפי שציינו קודם, בלעם נותן פה איזושהי תחזית מה הולך לקרות באחרית הימים, נראה את התחזית שהוא נותן, והשאלה אם באמת אנחנו היום יש לנו את הכלים לנתח מהי אותה תחזית. וכך אומר בלעם, ואתה הנני הולך לעמי, לך יעצך, אשר יעשה העם הזה לעמך באחרית הימים. בלעם נותן תחזית מה הולך לקרות באחרית הימים, וכך הוא אומר, וישא משלו ויאמר, נאום בלעם בנו באור, נאום הגבר שתום עין, נאום שומע עם ראל, ויודע דעת עליון. מציין לנו בלעם, דעו לכם, הנאום שאני נותן לכם היום, מדובר פה באדם שיודע דעת עליון, יודע בדיוק מה הולך לקרות באחרית הימים. בלעם נותן לנו פה איזשהו תיאור, ואני רוצה לרדת לסוף דבריו של בלעם, וישא משלו ויאמר, ראשית גויים עמלק, ואחריתו עדי עובד. עמלק למעשה בכל הדורות, הוא היה ראשית הגויים, הוא זה שדגל במלחמה נגד עם ישראל, להשמיד, להרוג ולאבד, אבל אחריתו עדי עובד, ישמד טוטל, טוטלי לעמלק. וישא משלו ויאמר, אוי מי יחיה מסמואל. והנה זורק לנו פה בלעם איזשהו משפט, משפט לא כל כך מובן, אוי מי יחיה מסמואל. על מה מדבר בלעם? מי זה אוי מי יחיה מסמואל? מה פתאום הצמד המילים אוי, אוי מי יחיה? שאנחנו מדברים על האוי, אוי פירוש של דבר, תהיה צרה גדולה מסמואל. לפני כ-1900 שנה,
נכתב ספר בשם פרקי דרבי אליעזר. בפרקי דרבי אליעזר הוא נותן פירוש להבין מה מתכוון בלעם, אוי מי יחיה מסומואל. וכך הוא כותב. אמר בלעם, מ-70 לשנות שברא הקדוש ברוך הוא בעולמו, לא שם שמו לאחד מהם, אלא לישראל. ישראל, שם האלוקים, נמצא בתוך שם העם שלנו. אבל, הועיל וישבה הקדוש ברוך הוא שמו של ישמעאל, לשמו של ישראל, אוי מי יחיה בימיו, שנאמר אוי מי יחיה מסומואל. אומר הפרקי דרבי אליעזר, כוונתו של בלעם באותה נבואה על אחרית הימים, אחרית הימים תהיה תקופה של אוי מי יחיה מסומואל, תהיה תקופה שעם ישראל יהיה משועבד לאותו מלכות שנקראת מלכות ישמעאל. אנחנו נראה בהמשך תיאורים, וחשוב לציין את אותה עובדה, שאם אנחנו מדברים על פרקי דרבי אליעזר לפני כ-1900 שנה, האסלאם הוא הרבה יותר מאוחר מ-1900 שנה אחורה, למעשה לדתו של מוחמד, שאנחנו מציינים בכלל את התפתחות האסלאם, זה בשנת 630 לספירה, הווה אומר שיש עדיין איזשהו פער רציני מאוד בין תחילת האסלאם לבין דברי פרקי דרבי אליעזר, למרות שעובדתית הדברים שנאמרים בפרקי דרבי אליעזר לא יכלו לעלות אותם על הדעת לפני שבכלל נוצר האסלאם ולפני לדתו של מוחמד. אבל על מנת להמחיש את המשמעות או אם יחיה מסומואל, אומר לנו דוד המלך בפרק תהילים, בפרק קי"ח, אומר דוד כך: כל גויים סבבוני בשם השם כי עמילם. סבוני גם סבבוני בשם השם כי עמילם. סבוני כדבורים דעכו כאש קוצים. מה מתכוון דוד המלך? סיבובים על גבי סיבובים, על מה מדבר דוד המלך? דוד המלך, הפרק נקרא מן המיצר קראתיקה. הפרק מדבר על מן המיצר, עם ישראל יהיה במיצר, והוא מתפלל אל האלוקים ואומר לאלוקים כך: ראשית כל גויים סבבוני, אנחנו נמצאים במקום אחד, אבל כולו מוקף באויבים. אבל לא רק שאנחנו מוקפים באויבים מבחוץ, אנחנו מוקפים גם באויבים מבפנים. סבוני גם סבבוני, הם סובבים אותי בתוך הערים שלי, היכן שאני יושב. ומי הם אותם אנשים? סבוני כדבורים. מדוע הוא ממחיש את אותם אנשים שעושים את הצער לעם ישראל דווקא לדבורים? הדבורה, בשונה משאר בעלי החיים, שבאה להרוג את הטרף שלה, הדבורה כאשר היא עוקצת, היא משאירה את העוקץ בפנים, ולמעשה כשהיא מסיימת את פעולת העקיצה, יוצאת ומתה. רק לדבורה יש את היכולת להרוג את האויב שלה ולמות תוך כדי זה. מדובר פה בסך הכל בשהיד. שהיד מתאבד, הדבורה מדובר בסוג מסוים של שהידים. וכך אומר רשי על הדבורים. כאשר תעשנה הדבורים, אומר רשי, מה דבורה זו כשהיא מכה את האדם מיד מתה, אף הם, כשיהיו נוגעים בכם, מיד מתים, הם מוכנים למות, זאת אומרת, אוי מי יחיה מסומואל, מדובר פה בעם מסוים שמוכן למות על מנת להרוג את האויב שלו. מכל האויבים שאנחנו מכירים עד היום שקמו לעם ישראל, וב-2000 שנות גלות, רבים רבים רדפונו, העם היחיד שמגלה אומץ רב ומוכן למות על מנת להרוג את כל יהודי באשר הוא, זהו העם הישמעאלי, אותו עם שמאמין באסלאם. נמשיך הלאה לדברי הפרקי דרבי אליעזר, על מנת להבין האם באמת הוא מדבר על הישמעאלים שהיום סובבים אותנו. וכך ממשיך הפרקי דרבי אליעזר. רבי ישמעאל אומר, 15 דברים עתידים בני ישמעאל לעשות בארץ באחרית הימים. אם כן, הוא נותן לנו תיאור מדויק, מדובר פה ב-15 דברים שיקרו באחרית הימים, ואנחנו רוצים לראות אם הדברים באמת מתקיימים בזמננו. ואלו הן, ימודו הארץ בחבלים, ומדדו בהם ומהם על ראשי הערים. ושני אחים יעמדו עליהם נשיאים בגופם, ומהם יעמוד צמח בן דוד. צמח בן דוד, זהו משיח בן דוד. אני אקרא את כל הדברים, ולאחר מכן ננסה לבאר. ויעשו בית הקברות למרבץ צון השפטות. מי שהיה לאחרונה בהר הזיתים, אולי יכול להבין על מה אני מדבר. התמונה שאנחנו רואים לפנינו, זו לא תמונה שצולמה באירופה האנטישמית, מדובר בתמונה שצולמה כאן בארץ ישראל, ויעשו בתי הקברות למרבץ צון השפטות. וירבה השקר ויגנז האמת, ידברו שלום והמה למלחמה. וירחק חוק מישראל ותרבה אבונות בישראל. מה שיקרה, החוקה מישראל מתרחקת, ולמעשה מבחינה חוקית מאגנים כל מיני חוקים הסותרים את דבר ההלכה. ויפסל סל המלכות. המשמעות של יפסל סל המלכות, היום אנחנו משתמשים במטבע שנקרא שקל, אבל בזמנם המטבע שהיה נפוץ היה נקרא סלע. סלע פירושו של דבר הכסף שבו משתמשים ייפסל. תנועות חדות במטבע, אף אחד לא יודע בדיוק, המצב הכלכלי נמצא בממש מצב של רעידת אדמה, וזה גם כן חלק מהמאורעות שהולכות
להיות באחרית הימים. ויבנו הערים החרבות. מה שיקרה באחרית הימים, כל הערים שבמשך 2000 שנה היו שוממות וחרבות, פתאום תהיה צמיחה. אבל מי שיבנה אותם יהיה לא פחות מאשר אותו עם, אוי מי יחיה מסמואל. לצערנו אפילו את הבנייה הישראלית, הבנייה שקיימת אצלנו, מי שבונה בפועל, זה דווקא בני דודנו הישמעאלים. והגדרו פרוצות חומות בית המקדש. משום מה הם יחליטו שהמקום הקדוש ביותר עבורם, או לפחות המספר 2 בקדושתו, יהיה מקום בית המקדש. והם יגדרו אותו, ולמרות שעם ישראל, אנחנו נראה בהמשך, יהיה העם השולט בארץ ישראל, אבל באותו מקום לא יהיה דריסת רגל, והשלטון לא יהיה ביד העם היהודי, אלא בידי הוואקף המוסלמי. ויבנו בניין בהיכל. במקום שבו היה קודש הקודשים, שם הם יבנו את הבניין שלהם. ושוב אנחנו מדברים לפני לדת האסלאם, מגיע פרקי דרבי אליעזר ומבאר לנו את נבואתו של בלעם הרשע על אחרית הימים, מה הולך לקרות בדיוק במקום בית המקדש, כאשר מסגד עומר, כמו שאנחנו מכירים, נמצא על מקום קודש הקודשים. מעבר לנבואות הלא כל כך נעימות שאנחנו רואים, אני רוצה לעבור לדברים כן חיוביים ולראות האם באמת הדברים מתגשמים בימינו ובאיזה תקופות מדובר, וכך מופיע בתורה על אותה נבואה מה יקרה עם עם ישראל בכל תקופת הגלות. בכל המהלך הזה שעם ישראל מאז חורבן בית שני, עד שחזרנו ארצה, מה יקרה עם אותה ארץ שהייתה למעשה ארץ פורחת מאוד לפני שעם ישראל יצא לגלות. מדובר פה במדינה שנמצאת באחד מן הצירים המרכזיים ביותר בין אסיה, אירופה לאפריקה, והמדינה הזו לכאורה כשעם ישראל יוצא ממנה אמורה להיות מיושבת על ידי עמים אחרים. והנה אומר לנו האלוקים, דעו לכם שבזמן שעם ישראל יצא מארצו עד אחרית הימים, יהיה לכם סימן גם לדעת מתי מגיע אחרית הימים, וכך אומר הפסוק. ונתתי את עריכם חורבה והשימותי את מקדשכם, ולא אריח בריח ניחוחכם, והשימותי אני את הארץ ושממו עליה אויביכם היושבים בה. אומר לנו האלוקים, דעו לכם ושממו עליה אויביכם היושבים בה, תהיה פה שממה בכל הזמן שעם ישראל יהיה מחוץ לארצו. וכך אומר המדרש. והשימותי אני את הארץ, זו מידה טובה. שלא יהיו ישראל אומרים, הועיל וגלינו מארצנו. עכשיו האויבים באים ומוצאים עליה נחת רוח. לכך נאמר, ושממו עליה אויביכם היושבים בה, זה האויבים הבאים אחריכם, לא ימצאו עליה נחת רוח. ארץ ישראל כביכול יושבת גלמודה, יושבת מחכה לעם שלה, לבנים שלה שיחזרו לארצם, ולא מוכנה לתת לאף עם לשבת באותה ארץ, לפחות באופן קבוע. הרמב"ן מבאר את הדברים, והרמב"ן מתאר תיאור די עצוב בזמן ביקורו בארץ ישראל, כאשר הוא מתאר כשהגיע לירושלים ולא היו אפילו מניין של אנשים כדי להתפלל, לא היו מניין יהודים בירושלים, וכך כותב הרמב"ן. וכן מה שאמר בכאן, ושממו עליה אויביכם מבשורה טובה, ומבשרת בכל הגלויות שאין ארצנו מקבלת את אויבינו, וגם זאת ראיה גדולה והבטחה לנו, כי לא תמצא בכל היישוב, בכל העולם הכוונה, ארץ אשר הייתה טובה ורחבה, ואשר הייתה נושבת מעולם, והיא חרבה כמוה. כי מאז יצאנו ממנה, לא קיבלה אומה ולשון. וכולם משתדלים להושיבה, ואין לה אל ידם. כל מסעי הצלב מטרתם הייתה, לכבוש את ארץ ישראל, להוציא אותה מיד הכופרים, להושיב פה איזושהי ישות נוצרית, אבל מעולם לא עלה בידם ליישב את ארץ ישראל. מוסיף הפסוק ואומר כך, ואמר הדור האחרון, אם דיברנו על אחרית הימים, אז הדור האחרון שיהיה באותם אחרית הימים, ישאל את עצמו שאלה, אבל לא רק הוא אלא, גם אדם נוסף, ואמר הדור האחרון, בניכם אשר יקומו מאחריכם, והנוכרי אשר יבוא מארץ רחוקה. גם העם היושב בציון ישאל את עצמו את אותה שאלה, העם שנמצא באחרית הימים, וגם הנוכרי אשר יבוא מארץ רחוקה ישאל את עצמו את אותו שאלה, את השאלה הבאה, וראו את מכות הארץ ההיא ואת החלויה, אשר חילה השם בה. גופרית ומלח שרפה כל ארצה לא תזרה ולא תצמיח, ולא יעלה בה כל עשב, כמהפכת סדום ועמורה, אדמה וצבועים, אשר הפך השם באפו ובחמתו. אנשים ישאלו את עצמם, מה קורה כאן? מדובר פה בארץ שהייתה נושבת, בארץ שהייתה פורחת ופתאום הפכה לשממה, ועוד מעט נראה בדיוק עד מתי. מי הוא אותו נוכרי אשר יבוא מארץ רחוקה? מרק טווין ביקר בארץ ישראל בשנת 1867, וכך הוא כותב על הביקור שלו, לא מדובר פה לפני הרבה זמן, אנחנו מדברים פה פחות מ-150 שנה, וכך הוא כותב, ארץ שממה שאדמתה עשירה למדי, אלא שכולה עולה שמיר ושייט, מרחב דומם ואבל, יש כאן עזובה, שאפילו הדמיון אינו יכול להעניק לתפארת חיים ומעש. הגענו בשלום להר תבור, כל הדרך כולה לא ראינו נפש חיה בשום מקום, כמעט לא היה לו עץ ולא שיח, ואפילו הזית והצבר אותם ידידים של אדמת זיבורית, כמעט אין בארץ.
ארץ ישראל יושבת בסק ואפר, מרחף עליה כישופה של כללה ששטפה את שדותיה ואסרה את העצומות כוחה באזיקים. ארץ ישראל שוממה וחשוקת חמדה, ארץ ישראל שוב אינה שייכת לעולם המעשה, קודש היא לשירה ומסורת, ארץ חלומות. זאת אומרת, הוא ראה את אותה תופעה שארץ ישראל בעצם שוממה אותה ארץ פורחת, הנוכרי אשר יבוא מארץ רחוקה. עד מתי יהיה התקופה הזאת? מוסיף הפסוק ואומר כך, ושב השם אלוקיך את שבותך ורחמך, ושב וקיבצך מכל העמים אשר יפיצך השם אלוקיך שמה, אם יהיה נדחך בקצה השמיים, משם יקבצך השם אלוקיך ומשם יקחך. זה לא משנה אם היהודי יגור באתיופיה, יגור בארצות הברית, יגור בארצות ערב, יגור ברוסיה. מכל מקום בעולם, ושב השם אלוקיך את שבותך וקיבצך, עם ישראל יחזור לארצו. כשעם ישראל יחזור לארצו והביאך השם אלוקיך אל הארץ אשר ירשו אבותיך, הארץ הזאת תהיה באותה רמה כמו בזמן שירשו אבותיך. ולכן אומר הנביא יחזקאל, דעו לכם, ואתם הרי ישראל, אומר הנביא יחזקאל בנבואה לאחרית הימים, דווקא הוא מדבר לאדמה, ואומר לאדמה כך, ואתם הרי ישראל, הערים, ענפכם תיתנו ופרייכם תישאו, לעמי ישראל כי קרבו לבוא. רבי אבא, מתלמידיו של רבי שמעון בר יוחאי, מחבר הזוהר, כותב כך, אין לך קץ מגולה מזה. זאת אומרת, דבריו של הנביא יחזקאל, האם אנחנו רוצים לדעת, האם אנחנו בתקופת הקץ, אומר לנו הנביא יחזקאל, הפרמטר הראשון שבו אתם תצטרכו לבחון את עצמכם, יהיה אותו מדד, האם הארץ תחזור להצמיח את פירותיה כשעם ישראל יחזור לארצו. והנה, הדבר המדהים הזה אכן קורה ואכן מתרחש למול עינינו הנדמות, ארץ ישראל חזרה להצמיח פירותיה. ולכן מוסיף שם רשי על התלמוד, רשי שנכתב לפני כאלף שנה, כותב רבנו שלמה יצחקי כך, כשתיתן ארץ ישראל פירייה בעין יפה, אז יקרב הקץ. דעו לכם שברגע שהארץ חוזרת לתת פירות, סימן שהקץ מתקרב. ואין לך קץ מגולה יותר. הוא מוסיף על זה רבי שמואל איידליש, המערשה, משנת 1630. כל זמן שאין ישראל על אדמתם, אין נותנת פירותיה כדרכה. אבל כשתחזור ליתן פירותיה, זהו קץ מגולה שקרב לבוא זמן גאולה שיחזרו ישראל על אדמתם. אני רוצה שנבין, לפני כ-70 שנה, אגם שהחלום הציוני היה חלום, אף אחד לא חשב שהוא בר יישום בכלל, שאומות העולם יאשרו לעם ישראל לחזור לארצו, שתהיה פה מדינה שנקראת מדינת היהודים, שעם ישראל יחזור, ירושלים תהיה שלנו, ולמעשה הרוב היהודי בעולם נמצא כאן היום, למעלה מ-40% מכלל יהודי העולם נמצאים כאן. סבי זיכרונו לברכה היה תמיד אומר, כשהוא היה במחנות הוא לא חלם בכלל שהוא אי פעם יעלה לארץ ישראל ויבנה כאן משפחה. הדבר היחיד שמקסימום הוא יכל לחלום באותן סיטואציות זה אולי איך לעבור את היום. מדמיין לעצמו בכלל שיבואו ימים שעם ישראל יחזור לציון ויישב בארצו. השאלה היא בזכות מה? הרי עם ישראל קצת התנתק מקיום התורה והמצוות, ועד רבה החזון הציוני אי אפשר לציין את גדולי ישראל שדגלו בחזון הציוני, ואם כן דווקא אותה נבואה מתקיימת על ידי אנשים שאינם אוחזים בדרך התורה והמצוות, בזכות מה? הרי ללא זכויות אין לנו זכות לשבת בארץ ישראל. כאשר הקדוש ברוך הוא מבטיח לאברהם אבינו את ארץ ישראל, הוא מתנה איתו תנאי אחד. אנחנו עושים ברית, אומר הקדוש ברוך הוא לאברהם, אני נותן לך את הארץ, אבל אתה גם כן צריך לתת משהו. ולכן הברית, זאת בריתי אשר תשמורו, בני וביניכם, ובן זרעך אחריך, הימו לכם כל זכר. אומר האלוקים, הבקשה שלי ממכם, על מנת להבטיח את קיומכם בארץ ישראל, היא בקשה אחת בלבד, הימו לכם כל זכר. הזכות של עם ישראל, הזכות בכלל לגור בארץ ישראל, היא זכות רק של צאצאיו של אברהם אבינו, שמקיימים את אותה מצווה, שנקראת מצוות ברית המילה. ומי שמקיים את זה, עליו נאמר, ונתתי לך ולזרעך אחריך את ארץ מגוריך, את כל ארץ כנען לאחוזת עולם, והייתי להם לאלוקים. זאת אומרת, אם אנחנו נשמור את אותה ברית שקראת אברהם אבינו על ברית המילה, זוהי הזכות לשבת בארץ ישראל. לצערנו, חוץ מהעם היהודי, ישנו עוד עם ששומר את ברית המילה, ובהמשך נתייחס מהי הזכות שלו בארץ ישראל. הנביא זכריה אבל נותן לנו עוד איזושהי נקודה מדהימה על מנת שנבין האם אנחנו באמת נמצאים באחרית הימים, וכך אומר הנביא זכריה דברים סתומים. אומר הנביא זכריה כך, גם את בדם בריתך שילחתי אסירייך מבור אין מים בו. אומר הנביא זכריה, גם את בדם בריתך שילחתי אסירייך מבור אין מים בו. על מה מדבר הנביא זכריה? אם ננסה להתגלגל בגלגלי ההיסטוריה 700 שנה אחורה. לפני כ-700 שנה
ללא ספק לא היה אדם מישראל, רוב רובם של העם היהודי, ודאי שמרו תורה ומצוות. והנה אם הייתי ניגש לאותו עם ואומר להם, דעו לכם, יגיעו ימים שעם ישראל יעזוב את כל המערכת הזו שנקראת שמירת תורה ומצוות. 613 מצוות יש להם לעם היהודי, יעזבו כמעט את הכל. מלבד מצווה אחת. תהיה מצווה אחת, שעוד מעט נראה את חוסר ההיגיון שבמצווה הזו, ועם ישראל ימשיך לשמור עליה כבבת עינו, וגם אנשים אתאיסטים לחלוטין, אנשים שכופרים בכל מערכת קיום התורה ומצוות, כולם ימשיכו לשמור את אותה מצווה, ובזכות אותה מצווה, עם ישראל יזכה לחזור לארצו באחרית הימים. את הדברים שאמרתי עכשיו, כותב הרמב"ן לפני כ-700 שנה, וכך כותב הרמב"ן. רמז בכאן על עקבות משיח, שיהיה הדור כולו חייב, ותשכח תורה מישראל, ותרבה החוצפה והעזות, כדכתיב, מבור אין מים בו. אנחנו מכירים את הכלל, אין מים אלא תורה. ולא יישאר בידם רק זכות מצוות מילה. הזכות היחידה שתישאר לעם ישראל זו אותה זכות של מצוות ברית המילה. זכורה אני באחת מן ההרצאות שכשדיברתי על ברית המילה ועם ישראל שומר רק את ברית המילה, אז מיד קפצה איזושהי אחת מהמשתתפות ואומרת לי, זה לא שאנחנו שומרים את ברית המילה בעקבות הציווי האלוקי, אלא מדובר פה בניתוח שמבוצע לצרכים רפואיים, עובדתית היום גם בארצות הברית מחתימים כל יולדת האם היא מעוניינת לבצע ברית במלות לילד כחודש ימים. שאלתי אותה, תאמרי לי בבקשה, האם מדובר פה בניתוח רפואי? מתי לאחרונה ביצעתם ניתוח רפואי באולם שמחות? האם בשביל ניתוח רפואי מקבלים צ'קים? ומדוע לא עושים את הניתוח רפואי בהרדמה מלאה? לא היו לה תשובות, אז היא אומרת לי, אולי אני טועה, אבל המטרה היא קצת שונה בכל זאת ממה שאת אומר, מדובר פה בזהות לאומית, אנחנו רוצים לציין את הזהות הלאומית שלנו כשייכים לעם הישראלי. גם כאן שאלתי אותה, אם מדובר פה בזהות ישראלית, אז תסלחו לי, אבל את הזהות לא שומרים במקום מוצנע, אם אנחנו רוצים להתהדר בזהות לאומית, אנחנו צריכים לעשות איזשהו אולי סמל של מגן דוד על המצח, חרוט בכתובת קעקע, ומדוע מדובר בדבר כל כך שוביניסטי, שרק הגברים ממשיכים לשמור עליו, האם לנשים לא מגיע זהות לאומית? אם כן, הסיבה היחידה שעם ישראל ממשיך לשמור על ברית המילה, זו אותה נבואה של הנביא זכריה שאומר לאחרית הימים, עם ישראל יעזוב את מערכת התורה והמצוות, והמצווה היחידה, הזכות היחידה שתישאר באדם זה זכות המילה, ובזכות המילה עם ישראל יחזור לארצו. אבל מכיוון שלצערנו, חוץ מעם ישראל, ישנו עוד עם שמקיים את ברית המילה, וזהו העם הישמעאלי, גם הם זכו משהו בזכות המילה. אברהם אבינו בתחילת הדרך היה לו רק בן אחד, ישמעאל שמו. הוא ביקש אברהם אבינו, לו ישמעאל יחיה לפניך. כאשר אלוקים מבטיח לו, יהיה לך ילד, תקרא לו יצחק, כי ביצחק יקרא לך זרע. אומר אברהם אבינו, לו ישמעאל יחיה לפניך. אני מסתפק בישמעאל. אומר הזוהר הקדוש, אוי לאותו זמן שנולד ישמעאל בעולם ונימול. מה עשה הקדוש ברוך הוא כלפי טענת השר של ישמעאל? מגיע השר של ישמעאל היושב בשמיים ובא בטענה ואומר, מדוע דווקא לעם ישראל מגיע חלק בארץ ישראל, הרי גם ישמעאל נימול, האם לא מגיע לו שכר על ברית מילתו? אמר האלוקים, הרחיק את בני ישמעאל מדבקות העליון. הוא הרחיק אותם מדרך האמת, אבל נתן להם חלק למטה בארץ הקדושה, בשביל המילה שבהם. מכיוון שהם שומרים את ברית המילה, נתן להם חלק בברית המילה. ועתידים בני ישמעאל לשלוט על הארץ הקדושה זמן הרבה, בשעה שהיא ריקה מכל. זאת אומרת, באותו זמן שעם ישראל לא יושב בארצו, הארץ ריקה מכל, כפי שציינו קודם, הארץ שוממה, בזמן הזה ישמעאל יישב כאן בארץ וישלוט בה. כמו שהמילה שלהם היא ריקה מכל בלי שלמות. ברית המילה שמבצעים הישמעאלים יענה באותה רמה של ברית מילה שמבצע עם היהודי לכל פרטיה ודקדוקיה. והם יעקבו את בני ישראל לשוב למקומם. מי שיגרום עיכובים לעם ישראל לחזור לארצו ולחזור לירושלים הבנויה, זה יהיה דווקא בני ישמעאל בזכות המילה שלהם. עד שישלם הזכות של בני ישמעאל. נראה נקודות נוספות מרתקות מה הולך לקרות בעקבות המשיח. ושוב הנקודות הללו יאירו את עינינו, האם באמת מדובר באחרית הימים, האם אנחנו באמת נמצאים באותה תקופה. וכך אומרת המשנה במסכת סוטה. אומרת המשנה בעקבות המשיח, חוצפה יסגה, מה שיקרה החוצפה תהיה בשפע. יוקר יאמיר, הגפן תיתן פריה, והיין ביוקר. המלכות תהפך למינות ואין תוכחה. בתוועד יהיה לזנות והגליל יחרב והגובלן ישום. אנשי הגבול יסובבו מעיר לעיר ולא יכוננו, וחוכמת סופרים תשרח, עירי חטא ימאסו, והאמת תהיה נהדרת.
נערים פני זקנים ילבינו, זקנים יעמדו מפני קטנים, בן מנבל אב, בת קמה באימא, קלה בחמותה. אויבי איש אנשי ביתו, פני הדור כפני הכלב. הבן אינו מתבייש מאביו, ועל מי יש לנו להישען? על אבינו שבשמיים. ננסה לבאר את מה שקראנו עכשיו. חוצפה יסגה. אני חושב שזה דבר שכל מי שרק יוצא לרחוב, רואה את המשמעות של חוצפה יסגה, את ניבול הפה שאנשים משתמשים במילים ממש שאוזן לא מסוגלת לשמוע אותם. כולם חצופים בכל מקום, דחיפות בתורים. בכל מקום, הישראלי המצוי זה הישראלי החצוף שגונב ברזים בבתי מלון, חוצפה יסגה. יוקר יאמיר, המחירים משתוללים, אין יכולת לעמוד בקצב החיים, הרגלנו את עצמנו לאיזשהו קצב חיים מסוים, אנשים כבר התרגלו לרמת חיים מאוד מאוד גבוהה, ואין את היכולת. מי לא מכיר את המצב שנקרא מינוס בבנק? גובה המשכורת, כך גובה המינוס. הגפן תיתן פירייה והיין ביוקר, למרות שהאלכוהול יהיה בשפע, אבל היין ביוקר, מכיוון שאם פעם יהודי היה שותה אלכוהול בליל שבת, כוס של גביע לקידוש, הרי היום בתי המרזח או המועדונים למיניהם מלאים באנשים, צריכת האלכוהול בארץ ישראל גברה עשרות מונים, היין ביוקר, למרות שהגפן תיתן פירייה. המלכות תהפך למינות. מינות פירושו של דבר כפירה. אלו שיושבים במלכות, אלו שמנהלים את המדינה, אלו שמנהלים את עם ישראל, לא יהיו אנשים מאמינים, אלא עד רבה יהיו אנשים שאינם שומרי תורה ומצוות. והגליל יחרב והגובלן ישום. בגרסאות אחרות אגב כתוב, הגולן ישום. תהיה שממה בגולן, הגליל יחרב. אולי אם ניתן לפרש את הדברים, מדובר פה על מלחמת לבנון השנייה, כאשר הגליל נחרב, העם היהודי ברח, עם ישראל כולם ברחו לאזור המרכז, אנשי הגליל, אנשי הגולן, אבל אני מקווה שלא מדובר בדברים חמורים יותר. אנשי הגבול יסובב ומאיר לעיר ולא יכוננו. אנשי הגבול זהו הצבא. אם פעם הצבא ידענו שהייעוד שלו לעמוד בגבולות, אנשי הגבול, מה שיקרה עם אותם אנשי גבול, יסובבו מאיר לעיר ולא יכוננו. האנשים האלה יאלצו להסתובב בירושלים, בתל אביב, כדי למנוע פיגועים, וגם שמה לא כל כך ייתנו להם את הכבוד ואת המעמד המגיע להם. לצערנו אנחנו שומעים על פיגועים שנעשים דווקא נגד חיילים בטרמפיאדות למיניהם. אנשי הגבול יסובבו מאיר לעיר ולא יכוננו. חוכמת סופרים תשרח, ויראה חטא ימאסו, והאמת תהיה נהדרת. אנשים היום כבר לא מחפשים חוכמת סופרים. אנשים מחפשים היום רייטינג. מה שכל האנשים מחפשים היום זה כל מיני תוכניות, רק איך להעביר את הזמן. חוכמת הסופרים כבר, אם פעם העם היהודי היה נחשב עם הספר, היום מאוד מאוד הידרדרנו מבחינת הסטטיסטיקה העולמית, הן במתמטיקה והן בכל תחום אחר שיהיה. עם ישראל כבר איבד את הזוהר הגדול שלו, חוכמת הסופרים תשרח, יראה חטא ימאסו. אנשים מסתכלים על אותם אנשים שמצטיירים כיראה חטא, פריירים. מה אתם עושים דברים טובים? נערים פני זקנים ילבינו, העולם שייך לצעירים. בן מנבל אב, בת קמה באימא, קלה בחמותה, אויבי איש אנשי ביתו. רק לפתוח את העיתון, לראות את החדשות ולראות שמה כמעט דבר יום ביומו, כל מיני מעשי פשע בתוך המשפחה, מעשי אלימות בתוך המשפחה, בן מנבל אב, בת קמה באימא, קלה בחמותה, אויבי איש אנשי ביתו, אדם אפילו ביתו כבר אינו בטוח. פני הדור כפני הכלב. מה המשמעות של פני הדור כפני הכלב? פני הדור, מדובר על המנהיגים של הדור. פנים מלשון הנהגה. כשאנחנו מדברים על מנהיגי הדור, מנהיגי הדור אנחנו יכולים לראות אצל משה רבנו נאמר, פני משה כפני חמה, אצל יהושע פני יהושע כפני לבנה, הפנים אלו המנהיגים. מה שמאפיין את הכלב, כשהאדון הולך עם כלבו ברחוב, תמיד הכלב הולך בראש, ונראה כביכול אולי הכלב הוא הבעל הבית, הוא הולך בראש, אבל כשמגיעים לאיזושהי הצטלבות לצומת, פתאום הכלב נעצר, מסתובב אחורה, לראות לאחן האדון האמיתי מפנה את פניו ולשם הוא הולך. המשמעות של פני הדור כפני הכלב יהיו מנהיגים, אבל זה סך הכל תהיה מערכת הנהגת בובות, שבכל צומת, בכל מקום, שבו צריכים לקחת הכרעה, מה שעושים מסתובבים אחורה, סקרי דעת קהל, לדעת לאיפה פני הציבור פונים, ולא יהיה מנהיג שמסוגל לקחת את העם קדימה, להציד אותו קדימה. הבן אינו מתבייש מאביו, מדוע שיתבייש אם אביו עושה בדיוק את אותם דברים? ועל מי יש לנו להישען? על אבינו שבשמיים. אנשים נכנסים למערכת של תסכול. על מי יש לנו להישען? על אבינו שבשמיים. לא לחינם, אנחנו יכולים לראות כבר עשרות כלי רכבים, מאות כלי רכב, מאחורה עם הסטיקר, על מי יש לנו להישען? על אבינו שבשמיים. אבל לצערנו לא תמיד זה מגיע מאותה נקודה אמיתית, אלא דווקא אולי מתוך ייאוש ותסכול.
אני רוצה לעבור לנקודה שהבטחנו שנדבר בתחילת הדברים, על מלחמת גוג ומגוג. כדי לתת איזושהי הבנה על מלחמת גוג ומגוג, אני משער שרבים מהמאזינים נתקלו במושג שנקרא לוויתן. לוויתן שמופיע בדברי חז"ל, אם אנחנו מדברים למשל כשנפרדים מן הסוכה ביום האחרון של סוכות, אז מנהג בישראל להיכנס לסוכה ולהגיד, יהי רצון מלפניך השם אלוקנו, שכשם שזכינו לשב בסוכה זו, כנזכה לשב בסוכת אורו של לוויתן. מי זה אותו לוויתן שאנחנו אמורים לשבת בסוכת אורו, לעתיד לתבוא צדיקים, יאכלו מבשרו של לוויתן, האם זו ההבטחה שמבטיחים לנו? תהיו אנשים טובים, תהיו עם ישראל, איפשהו תסבלו את העולם הזה, על מנת שלעתיד לבוא תאכלו לוויתנים ותשבו בסוכת אורו של לוויתן. מה משמעות הדברים? אני רוצה לראות שני סיפורים שמופיעים בחז"ל, באגדות רבא בר בר חנה, מן האגדות העלומות ביותר, ושם יש לנו איזשהו מפתח להבין מי זה הלוויתן ועל מה מדובר. הסיפור הראשון, אני תוכלו לראות כאן במסך לפניכם את הדברים כפי שמופיעים בארמית, אני אנסה לתרגם אותם לשפה שלנו. מספר רבא בר חנה, פעם אחת שטנו בספינה וראינו איזשהו לוויתן שבתוך הנחיר של האף שלו יושב איזשהו שרץ קטן, והשרץ הזה גורם ללוויתן לצאת מן המים. זאת אומרת, השרץ פשוט המית את הלוויתן והים כדרכו פולט גופות החוצה, וגופת הלוויתן נפלטה החוצה. כשנפלט הלוויתן לבחוץ, הגופה שלו הייתה כל כך גדולה עד שהצליחה להחריב 60 עיירות. לאחר שהחריבה 60 עיירות, עברו 12 חודשים, ומספר רבא בר בר חנה, חזרנו לאותו מקום, וראינו כיצד האנשים לוקחים את עצמות הלוויתן ובונים מחדש את אותם 60 ערים שנחרבו. מוסיף רבא בר בר חנה ומתאר, פעם נוספת היינו בים, והנה אנחנו רואים מעין יבשה. היינו בטוחים שזו יבשה, עלינו על היבשה, מה שלא ידענו שלמעשה מדובר פה בלוויתן ענק, שברבות השנים פשוט עלה על גבו חול ועל החול עלו עשבים, והיינו בטוחים שמדובר ביבשה. ישבנו על גבו, אפינו, בישלנו, אבל מה שקרה, הגב של הלוויתן קצת התחמם. הלוויתן התחמם, הוא פשוט התהפך היפוך שלם, ואלמלא שהספינה שלנו הייתה בקרבת מקום, היינו טובים בים. אלו שני הסיפורים שמספר רבא בר בר חנה, ולכאורה, ברובד הפשט, הדברים נראים תמוהים וקשים מאוד. על מנת להבין את הדברים הללו, נצטרך להיכנס לרובד שנקרא רובד הסוד, ולהבין על מה מדבר בדיוק רבא בר בר חנה על אותו לוויתן. למעשה, בתנ״ך הלוויתן מוזכר במספר מקומות, וננסה להזכיר אותם. בספר ישעיה מופיע על אחרית הימים, ביום ההוא יפקוד השם בחרבו הקשה והגדולה והחזקה. הלוויתן נחש בריח והלוויתן נחש הקלטון, והרג את התנין אשר בים. מדובר פה באיזשהו תיאור לעתיד לבוא, יבוא האלוקים ויהרוג את הנחש. לוויתן נחש בריח, לוויתן נחש הקלטון. מה יש לאלוקים נגד אותם לוויתנים, כאשר אנחנו רואים תיאור נוסף בספר תהילים, אתה פוררת באוזך ים, שיברת ראשי תנינים על המים, אתה ריצצת ראשי לוויתן, תתננו מאכל לעם לציים. זאת אומרת, יש פה איזשהו לוויתן שנאלצים לרצץ את ראשו, ונותנים אותו למאכל לעם לציים. על איזה לוויתן מדובר? פסוק נוסף בספר תהילים, זה הים גדול ורחב ידיים. שם רמס ואין מספר חיות קטנות עם גדולות, שם אוניות יהלכון, לוויתן זה יצרת לשחק בו, כביכול האלוקים משחק פה עם איזשהו לוויתן, מהו המשחק שמשחק האלוקים עם הלוויתן? על מנת להבין את הסוד שנמצא פה, סודו של הלוויתן, נמשיך הלאה לספר יחזקאל, הנבואה המפורסמת של יחזקאל הנביא, מה הולך לקרות באחרית הימים, מלחמת גוג ומגוג. מי זה גוג, מי זה מגוג, וכיצד הדברים בסופו של דבר התחברו לנו אחד לאחד. אומר הנביא יחזקאל כך, ויהי דבר השם אליי לאמור, בן אדם שימפניך אל גוג, ארץ המגוג. אז הנה נקודה ראשונה שאנחנו מודעים אליה, גוג, ארץ המגוג. זאת אומרת, מדובר פה באדם ששמו גוג, והוא נמצא בארץ שנקראת מגוג. לא מדובר פה במלחמה בין גוג למגוג, אלא גוג, ארץ המגוג. האדם הזה הוא נשיא, הוא לא מלך, הוא נשיא. הוא נשיא לא רק של מגוג, אלא הוא נשיא ששולט למעשה על מדינות נוספות, נשיא ראש משך ותובל. אם אנחנו מכירים מתקופתו של נוח, שלושת בני נוח שם חם ויפת, ויהיו בני יפת, גומר ומגוג ותובל ומשך ותירס, הווה אומר מדובר פה על בני יפת, ובהמשך נראה דברי המלבים, שהוא מציין מדובר פה למעשה בבני אדום שנתערבו בבני יפת, הדת הנוצרית.
ואמרת אליו, כה אמר השם אלוקים, הנני אליך גוג נשיא ראש משך ותובל. ושובבתיך, מה שיקרה אני ירגיז אותך, ונתתי חוכים בלחייך. אני אגרום לך לקוצים, חוכים זה מלשון קוץ, יהיה לך איזה שהם קוצים שיגרמו לך לצאת ממקומך. והוצאתי אותך, אתה לא תישאר במדינה שלך, אלא אתה תצא החוצה, ואת כל חיליך סוסים ופרשים לבושי מכלול כולם, כעל רב, צינה ומגן, תופסי חרבות כולם. כלי נשק רבים מאוד. מול מי תהיה המלחמה? הצד השני של המלחמה, אומר הנביא יחזקאל, פרס, כוש ופוט איתם, כולם מגן וכובע. זאת אומרת, הצד השני זה פרס, כוש ופוט. שוב, גם פה עוד מעט נראה דברי המלבים על מי מדובר. גומר וכל אגפיה, בית תורגרמה ירקתי צפון ואת כל אגפיו, עמים רבים איתך. זאת אומרת, המלחמה תהיה למעשה מלחמת עולם. ואכן לך אתה וכל קהליך הניקלים עליך והיית להם למשמר. אתה תהיה הבוס, אבל למעשה מסביבך יהיו עוד עממים. מימים רבים תיפקד. על איזו מלחמה מדובר? זו תהיה מלחמה שתהיה אחרי שנים רבות שאני הולך לקחת את נקמתי ממך, לפקוד על מה שעשית מימים רבים. באחרית השנים תבוא, המלחמה תהיה באחרית השנים. איכן תתבצע המלחמה? אל ארץ משובבת מחרב. המלחמה תהיה בארץ שהיא משובבת מחרב, זאת אומרת ארץ שסבלה הרבה הרבה מלחמות. מקובצת מעמים רבים. העם שיושב בארץ הזו, זה עם שלא יושב שם שנים רבות, אלא זה עם שלמעשה הגיע בעקבות קיבוץ גלויות, הגיע לארץ הזו. איפה זה יהיה? מעמים רבים, מקובצת מעמים רבים, על ערי ישראל אשר היו לחורבה תמיד. זה אלה על ערי ישראל שנבנו מחדש, אבל במשך כ-2000 שנה היו נמצאים בחורבן תמידי. ואם מעמים מוצא, זה יהיה סמוך לתקופה שמעמים מוצא, זאת אומרת אנשים שיהיו זה אנשים, אנשים שיהיו כאן בארץ זה אנשים שלא נולדו כאן, אלא אנשים שהגיעו מעמים אחרים, הגיעו ממדינות אחרות בעקבות קיבוץ הגלויות, וישבו לבטח כולם. הם יושבו עם בארץ בטוחים ששום דבר לא יקרה. נראה דברי המלבים. אומר המלבים כך, כבר התבאר למעלה כי ניבא יחזקאל שבאחרית הימים ילחמו כל העמים סביב לירושלים, ויהיו הלוחמים מצד אחד מצרים ואשור ואילם שהם הישמעאלים, והלוחמים מצד השני משך ותובל ונסיכי אדום ומלכי הצפון, וכולם יארגו איש את אחיו ויפלו בנופלים. וחזקאל קיבלו שגימל פעמים יבוא גוג על ירושלים. ופה באר שני פעמים, והפעם השלישית התבאר בזכריה, וגוג וכן ארץ המגוג לא ידענו עתה מהם. והמלבים כתב את דבריו לפני 150 שנה, לא היה יישוב יהודי בארץ ישראל. רק כפי המבואר שהוא נשיא ראש משך ותובל, הם מבני יפת, ואינם נימולים. והם התעוררו באחרית הימים, אחר שהתיישבו ישראל בארץ ישראל וישבו בשלווה. רק אחרי שעם ישראל יחזור לארצו, אזי הם יתעוררו לעורר מלחמה גדולה, לבוא להילחם על ארץ ישראל, לבוא עליהם, וזה יהיה על ידי התעוררות מעם השם. זאת אומרת, העם האדומי הוא זה שיבוא להילחם בארץ ישראל. התיאור של המלחמה הוא תיאור קשה, ועלית כשואה תבוא, כענן לחסות הארץ. תהיה אתה וכל אגפיך ועמים רבים איתך. כה אמר השם אלוקים והיה ביום ההוא, יעלו דברים על לבביך וחשבת מחשבה רעה. ואמרת אליה לארץ פרזות. אבוא השוקטים יושבי לבטח כולם, יושבים בעין חומה ובריח, ודלתיים אין להם. אני אבוא להילחם בעם כזה שאפשר לנצח אותו. מה תהיה מטרת המלחמה? לשלול שלל ולבוז בז. הם ירצו לבוא לכאן על מנת לקחת כסף. מה פתאום לקחת כסף? כמה כסף כבר יש אצל העם היושב בציון? אבל מכיוון שהעם היושב בציון מעמים הוצאו, אלו היו אנשי הכלכלה ששלטו בכלכלה העולמית, ונאלצו מסיבות משונות לעבור, לעזוב את אותם מקומות שבהם ישבו, הגיעו לארץ, וכאן הם פיתחו מעצמה כלכלית אדירה, ולכן להשיב ידך על חרבות נושבות, ואל עם מאוסף מגויים, אותו עם שנאסף מגויים, עושה מקנה וקניין. זהו עם שלמעשה גם עושה מקנה וקניין, הוא סוחר עם כל העולם כולו. יושבי על טבור ארץ. יהיה פה מעצמה כלכלית, יושבים זהו יהיה מרכז הסחר העולמי. לכן ינבא בן אדם ואמרת לגוג, כה אמר השם אלוקים. הלא ביום ההוא בשבט עמי ישראל לבטח תדע. מה שכאן יקרה עם ישראל ייכנס לפניקה. מכיוון שהם יראו את השלב הבא, ובאת ממקומך מירקפת צפון, אתה ועמים רבים איתך, רוכבי סוסים כולם כעל רב גדול וחיל רב. ועלית על עמי ישראל כענן לחסות הארץ. באחרית הימים תהיה והביאותיך על ארצי, למען דעת הגויים אותי ביקדשי בך, לעיניהם גוג, מה שיקרה הוא יבוא על הארץ. כה אמר השם, אתה הוא אשר דיברתי בימים קדמונים, ביד עבדי נביאי ישראל הניבאים בימים ההם,
שנים להביא אותך עליהם. והיה ביום ההוא ביום גוג על אדמת ישראל נאום השם אלוקים תעלה חמתי באפי ובקינתי באש עברתי דיברתי אם לא ביום ההוא יהיה רעש גדול על אדמת ישראל. מה שיקרה רעש גדול רעידת אדמה גדולה ורעשו מפני דגי הים ועוף השמיים וחיית השדה וכל הרמס הרומס על האדמה וכל האדם אשר על פני האדמה ונהרסו הערים ונפלו המדרגות וכל חומה לארץ תיפול. יהיה רעידת אדמה גדולה ולמעשה עם ישראל לא יצטרכו אפילו לצאת מביתם על מנת להילחם. וקראתי עליו לכל הרי חרב נאום השם אלוקים, חרב איש באחיו תהיה, המלחמה תהיה בינם לבין עצמם. ונשפטתי איתו בדבר ובדם וגשם שוטף ואבנה אל גביש. מה שיקרה המלחמה תהיה מלחמה שמימית, האלוקים יעשה עבורנו את המלחמה, ואש וגופרית המטיר עליו ועל אגפיו ועל עמים רבים אשר איתו. כל מי שיבוא להילחם כנגד עם ישראל, הקדוש ברוך הוא ישפט איתו. והתגדלתי והתקדשתי, ונודעתי לעיני גויים רבים, וידעו כי אני השם. אם כן, יש לנו פה תיאור מדויק בנביא יחזקאל, פרק ל"ח, מה הולך לקרות עם אותו גוג, אותה מלחמה שלמעשה בסיסה יהיה. מלחמה בין שני העמים, העם האדומי, העם הנוצרי מול העם המוסלמי, העולם המוסלמי מול העם הנוצרי, מלחמה עולמית בשערי ארץ ישראל. בסופו של דבר ינסו גם לכבוש את ארץ ישראל, אבל האלוקים לא ייתן בידם, ואז תהיה נקמתו. בילקוט שמעוני מוסוף, יש קטע נוסף. על מנת לבאר לנו את אותם דברים שנאמרו בדברי הנביא יחזקאל. אמר רבי יצחק שנה שמלך המשיח נגלה בו. כל מלכי אומות העולם מתגרים זה בזה. מלך פרס מתגרה במלך ערבי. והולך מלך ערבי לארם, ובגרסאות אחרות מופיע לאדום, ליטול עצה מהם וחוזר מלך פרס ומחריב את כל העולם. היום אנחנו מזכירים את המדינה כפרס, אבל אנחנו אולי יודעים מי זה פרס, אם נפתח את הגלובוס, באף מקום לא מופיע פרס, אלא איראן. וכל אומות העולם מתרעשים ומתבעלים ונופלים על פניהם ויאחוז אותם צירים כצירי יולדה. וישראל מתרעשים ומתבעלים ואומרים להיכן נבוא ונלך, להיכן נבוא ונלך, הפניקה תהיה פניקה עולמית גם בעם ישראל. ואומר להם ואומר להם, בניי אל תתייראו, כל מה שעשיתי לא עשיתי אלא בשבילכם. מפני מה אתם מתיירים? אל תיראו, הגיע זמן גאולתכם. ולא כגאולה ראשונה, גאולה אחרונה, כי גאולה ראשונה היה לכם צער ושיעבוד מלכויות אחריה, אבל גאולה אחרונה אין לכם צער ושיעבוד מלכויות אחריה. אני רוצה לחזור ללוויתן, לדעת מי הוא אותו לוויתן. אם כן, נחזור לדברי הנביא ישעיה, וכך אומר הנביא ישעיה, ביום ההוא, באחרית הימים, יפקוד השם בחרבו הקשה והגדולה והחזקה, לוויתן נחש בריח, ולוויתן נחש הקלטון. זאת אומרת, הוא מדבר באחרית הימים, אם יש לנו את התיאור של הנביא יחזקאל על מלחמה שתהיה, אם כן הוא מתאר לנו, האלוקים יפקוד בידו הגדולה והקשה, לוויתן נחש בריח ולוויתן נחש הקלטון. מעבר את הדברים המצודות, בעל המצודות ואומר כך, יפקוד השם ישגיח להקות בחרבו, הלוויתן נחש בריח הוא משל על ישמעאל, שהוא מבריח ברוב היישוב מהקצה אל הקצה, והלוויתן נחש הקלטון הוא משל על אדום. זאת אומרת, הנחשים הללו שעליהם אנחנו מדברים, שהאלוקים צריך לפקוד עליהם, אלו למעשה אדום וישמעאל. כאשר אנחנו מזכירים את אותו פסוק שהאלוקים, לוויתן זה יצרת לשחק בו, פירושו של דבר שהאלוקים באמצעות הלוויתן, באמצעות אדום וישמעאל, משחק בעם ישראל. הם למעשה הכלי לבוא ולהעניש את עם ישראל במקום הצורך, או לתת את השכר לעם ישראל במקום הצורך, על ידי שישראל ישבו על אדמתם, והלוויתן שאנחנו מדברים עליו, על אותו לוויתן שנשב בסוכת אורו של לוויתן, או שאנחנו מדברים לאכול מבשרו של לוויתן, פירושו של דבר שעם ישראל יישב בארץ ישראל, איש תחת גפנו ואיש תחת תאנתו, אבל מישהו צריך לדאוג לפרנסה, מישהו צריך לדאוג לתזונה, לחרוש את השדות, לתת את היכולת להתקיים. זהו אותו לוויתן שידאג לעם היושב בציון, שאנחנו מדברים עליו, נשב בסוכת אורו של לוויתן. הזכרנו באותו סיפור שישב איזשהו שרץ וגרם ללוויתן לצאת מן המים. אותו שרץ, ונתתי חוכים בלחייך, כמו שאומר הנביא יחזקאל, יהיה איזשהו משהו שיגרום לאותו לוויתן גדול לצאת מן המים, לצאת ממקומו ולהיפלט ליבשה. אבל כשהוא ייפלט ליבשה, שם הלוויתן הזה ימות. הוא ימות וישמיד 60 עיירות. אנחנו צריכים לדעת שכשאנחנו מדברים על אחרית הימים, אמת עם ישראל יזכה לגאולות גדולות, לא כגאולה ראשונה, גאולה אחרונה, גאולה אחרונה גדולה בהרבה יותר. אבל לא כולם יזכו. ואלו שלא יזכו עליהם מדובר, על אותם 60 שיחרבו, על אותם ממלכות שיחרבו. 60 הם המלכות ו-80 פילגשים, אומר שלמה המלך, אחת היא עונתי תמתי. 60 אומות יש בעולם, אמנם אנחנו מודעים ל-70 אומות בעולם, אבל בחז"ל מופיע, כאשר אברהם אבינו נתנסה ב10 ניסיונות, כנגד כל ניסיון,
עם ישראל כבר לא נאלץ להתמודד עם אחת מ-70 האומות, 10 ניסיונות, אם כן יש לנו רק 60 אומות. יהיה חורבן לאותם 60, אבל אנחנו יודעים כלל, אחרי החורבן בונים, אחר 12 חודשים בונים את הכל מחדש. תמיד בעם ישראל אחרי חורבן מגיעה גאולה. אפילו מה שאנחנו מכירים, העלייה לארץ ישראל, רק אחרי החורבן הגדול שחוותה יהדות אירופה, התחילה הגאולה והתחיל למעשה העלייה לארץ ישראל, הקיבוץ גלויות של עם ישראל לארץ ישראל. תיאור נוסף שראינו שם זה אותו לוויתן גדול שנראה כמו יבשה. על מה מדבר רבא בר בר חנה שמתאר את אותו לוויתן כיבשה? אומר לנו רבא בר בר חנה, לפעמים הלוויתן, אותו אדום, נראה לנו ממש כיבשה מוצקה שאפשר לשבת עליה. אנחנו כל כך מרגישים בבית שאנחנו אופים ומבשלים ומתחתנים נישואי תערובת, מרגישים בבית. אבל כשמרגישים יותר מדי בבית וקצת מחממים את גבו של הלוויתן, פתאום הלוויתן מתהפך. אם אנחנו מדברים על עליית הנאצים לשלטון, זה בדיוק אחרי תקופה שעם ישראל היה בשיאו, באותו ממלכת ברלין. מברלין אנשים שינו את התפילה, אותם אנשים ששינו ברפורמה את התפילה והכניסו בתפילה במקום, ולירושלים עירך ברחמים תשוב, הכניסו את ברלין, הרגישו יותר מדי בבית, פתאום מהפכה שלמה, הלוויתן מתהפך ממש לחלוטין, ואותה מדינה באה להשמיד את עם ישראל. כל מקום שעם ישראל מרגיש יותר מדי בבית, מתחתן נישואי תערובת, הלוויתן מתהפך, ואנחנו כמעט וטובעים בעקבות התהפכות הלוויתן. אבל יש משהו אחד שמחזיק אותנו, וזו אותה ספינה שאלמלא שהיא הייתה קרובה, לא היינו יכולים להגיע לספינה ולהינצל. הספינה הזו שעליה אנחנו מדברים, זו אותה ספינה שמזכיר לנו דוד המלך בתהילים, יורדי הים באוניות, הם הראו מעשה השם. יורדי הים באוניות, מדובר למעשה על חכמי ישראל שמצליחים לחלץ את עם ישראל מן המיצר. תורת ישראל. העולם נחרב, אבל עם ישראל נגאל. ובעת ההיא יעמוד מיכאל השר הגדול, העומד על בני עמך, והייתה את שרה אשר לא נהייתה מיות גוי עד העת ההיא. ובעת ההיא מלאת עמך, כל הנמצא כתוב בספר. ולכן מבטיח הנביא ירמיהו, ואתה אל תירא עבדי יעקב, ואל תחת ישראל, למרות שתהיה מלחמה קשה. כי הנני מושיעך מרחוק, ואת זרעך מארץ שביים. אני אשיע את ישראל, ושב יעקב, ושקט ושענן, ואין מחריד. אתה אל תירא עבדי יעקב נאום השם, כי איתך אני, כי אעשה קלה בכל הגויים, אשר ידחתיך שמה, ואותך לא אעשה קלה, ויסרתיך למשפט, ונקה לא ענקיך. זאת אומרת, יהיה משפט, ויהיה את יום הדין הגדול והנורא, אבל עם ישראל בכל זאת יעבור את הצרות. השלב הבא שיהיה זה כבר אחרי המלחמה, אנחנו מדברים על השלב שנקרא שלום עולמי, הדבר אשר חזה ישעיהו בן אמוץ אל יהודה וירושלים, והיה באחרית הימים, נכון יהיה הר בית השם בראש הערים, בית המקדש ייבנה ונישא מגבעות ונערו אליו כל הגויים, הגויים שישרדו אותו לוויתן שאנחנו נהנה ממנו, והלכו עמים רבים ואמרו לכו ונעלה אל הר השם אל בית אלוקי יעקב וירונו מדרכיו ונלכה באורחותיו, כי מציון תצא תורה ודבר השם מירושלים. ושפט בין הגויים והוכיח לעמים רבים, המשיח ישפוט בין העמים, וכתתו חרבותם לעתים וחניתותיהם למזמרות, לא יישא גוי אל גוי חרב, ולא ילמדו עוד מלחמה. התוצאה תהיה בסופו של דבר תוצאה חיובית. לאחר מכן אנחנו נחווה את אותו דבר שנקרא תחיית המתים, ורבים מישני עפר, אדמת עפר יקיצו. אלה לחיי עולם, ואלה לחרפות לדיראון עולם. כולם יקומו בתחיית המתים, אבל יהיו כאלה שיזכו לחיי עולם, יהיו כאלה שירדו לשאול תחתית. והמשכילים יזירו כזוהר הרקיע, ומצדיקי הרבים, מי שעוסק בצדקה ברבים, מי שעוסק בזיכוי הרבים, ככוכבים לעולם ועד. אז אם כן, טעמנו היום, ראינו מעט מה הולך לקרות באחרית הימים, מעט מן הרבות שיש לדבר עוד, ונקווה שבעזרת השם נעבור את הימים הללו באמת בטוב ובנעימים, ונזכה שלא יהיה בעיתה אלא באחישנה, שעם ישראל יעבור את הדברים בנחת ובשלום.